השעות חלפו. רוני ואני התחלפנו בשמירה ובתצפית אל הצומת. זכרתי שלמדנו, מי ששרוי בצרה, מותר לו שידור נדרים. מה אקבל עליי לעשות אם ננצל מן הצרה הזאת? קיבלתי עליי, אם ישאר בחיים, אקים ישיבה. ילמדו בתורה יומם ולילה. ידעתי, העולם לא יהיה עוד בעיניי מה שהיה קודם. כמי שמצא בה את עצמי, כשלא זכרתי מי אני, תמיד היא באה והאירה לי פנים. הישיבה הוקמה לפני 42 שנים, שלושה אוהלים, 30 בחורים צעירים, מסביב ערים קרחים, ספר המדבר. הרב סבתו היה בן 25 ואני בן 30 וחצי. יקרה מפז ומאושר, נקנתי בעמל וביושר. כששואלים אותי מהו הקו של הישיבה, אני אומר, הקו שלנו הוא קו השכל והמידות הטובות. ישיבת מעלה אדומים מייצגת את המיינסטרים בעולם התורה הציונית. נקנתי בעמל וביושר, והיא הדרך והיא האושר. ישיבת מעלה אדומים עבורי היא עוגן, מצפן, שמאפשר לי לסלול דרך בתוך כל הסערות. מעלה אדומים זה הבית הרוחני שלי. פה שתול עץ חיי. היושרה ואהבת התורה שיש כאן היא התשובה לכל הבלבולים. בישיבה הייתה מנגינה של בית מדרש מלא, מנגינה של מפגש של אדם עם עצמו. אספתי את המנגינות האלה, הן מלוות אותי. החותם שהישיבה הטביעה בי מלווה אותי ומהווה מקור כוח. ואיש של יציבות ברגעי שער. ונשבים בקסמה לפניה. לאורך השנים, הישיבה נודעה באיכות היצירה הספרותית התורנית הנוצרת בין כתליה. אנחנו מתכוונים להוציא עוד יצירות רבות שיעירו את העולם התורני. באתר של הישיבה מצויים למעלה מ-20,000 שיעורים. בכל שבוע נוספים שיעורים חדשים. אנחנו מתכננים הקמת אולם הרצאות, כיתות לימוד מיוחדות לכל אלה דיינות וכל אלה תורת המדינה. אנחנו קוראים לכם, ידידי הישיבה, בוגריה, אוהביה, תנו יד לתנופה הזאת. כל אחד שרוצה שיהיה לו חלק במפעל הגדול הזה, מוזמן להושיט יד ולתרום לישיבה. הושיטו יד לישיבה. הישיבה היא שלכם. הישיבה היא של כולנו. היא הדרך והיא האושר.